בוא, בוא תסתכל, בוא. 20 קילו לקח. בוא תסתכל, בוא. בוא, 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 תסתכלו, רבותיי, להסתכל רבותיי, רק היום, רבותיי להסתכל, רבותיי, זה הרשת התאילנדית של אשר. זה האמריקאית, הלאה. תסתכלו רבותיי. האמריקאית. אשר, איך זה יגיע לאוטו? מה עושים? אל תרוקן את זה, אל תרוקן, אשר. מי ירים את זה לאוטו, משוגע? נערים רבותיי. נערים רבותיי. בוא'נה, אתה נהיית גוררת, אשר, אתה גוררת. רק נערים רבותיי. רק נערים. ונערים.